צריכים לנצח אותה, את חייבת לתפוס לה, שירה. בורי. וואו. היה עוד אחד. 6. איזה בקאנד. אבל אאוט. משתחררת מהכלא, שירה משתחררת מהכלא. שתיכם הולכות חדש, שתיכם שם, שתיכם. קדימה. קראת 3 ילדים לפחות. קדימה, לכו לשם, שתיכם. לכי גם את, מאיה. צרפית. בעיקרון, מי שמפספס בא לכלא. אני יודעת שבכלא צריכים לתפוס כדור באוויר לקפיצה אחת. בדרך כלל 3 ילדים, מינימום 3. קדימה, סיום תנועה, את לא סיימת תנועה, שירה עוד פעם. סיום תנועה. איפה פוגשים כדור? לא, עוד אחד, אחורה. אין לנו להחזיר יותר מפעמיים, אחורה. אל תהיה עצלנית, שירה. לא להיות עצלנית, בדיוק. עמידת מוצא רגליים כפופות לפני הגוף. קדימה, בום. נייס. יואו. אתה רואה שאתה יודעת לעשות את זה כמו גדולה? איזה יופי. קדימה. ומה היה... וואי, יופי זה מנהל. יופי. טוב מאוד. נייס, וואו. קדימה, לבוא לי עכשיו, לבוא לי, רוצי לבוא לי, שירה, בריצה. תחסני. טוב מאוד, איזה וולי קטני. ריצה, אני רוצה עוד ריצה, בספרינט. רצים אצלנו, יפה מאוד, איזה וולי. תראה, פוגשות כדור בוולי? לבוא לי, ידיים גבוהות אבל, ידיים גבוהות, לחסום. בריצה עוד אחד, בריצה. עוד. איפה הידיים צריכות לעמוד? פעם הבאה בריצה, רוצי, שירה. שירה בריצה. טוב מאוד. עכשיו שירה, שירה ריצה. וולי וסמש, קדימה. רוצי, אבל לא... שירה לרוץ. אחורה עוד פעם. התותחית, נכון? תראי לה איך את רצה מהר. 3, 4, ורוצי לרשת. ותחסמי עכשיו. נייס. בוא נראה בקאנד, אודי, שים להם בקאנד. קדימה, בקאנד. תראו לאבא בקאנד, אחורה, לכי אחורה. וואו, what a bang. יותר טוב ממני, אני אומר לך. וואו, you guys. קדימה. אהלן, קדימה, בקאנד. לפני הגוף. עוד אחד, לכי אחורה. פגוע במכבש, קדימה, לפני הגוף. יופי, יופי. תסות לי ליד אבא. מה העניינים? טוב.